אין מאושר ממני בעולם, כי יום כזה לעולם לא יחזור לי. אני בטוח שאני לא אזכה לראות עוד יום כזה. אני הייתי גר בשכונת ברון הירש, זו שכונה מאוד גדולה, בערך 3,000 נפשות, וכל אחד תכיר את השני. ברון הירש זה היה בנוי מצריפים. כל משפחה היה לו צריף לפי גודל המשפחה. אצלי במשפחה היו 6 אחיות, אני בן, אמא ואבא, היה לנו 2 חדרים, הכל מיטות, כולם ישנים ביחד. איזה שמחת חיים! אני כל כך אהבתי תותים, לא אוכלתי להשתחרר מהתותים. הייתי זורק את התיק של הבית ספר בבית, ואני הייתי עולה על העץ. העץ היה, מה אני אגיד לך, כמו בית משותף, 6-7 מטר גובה. הייתי עולה יחף, יושב באיזה ענב וכותב תותים, וכשהייתי יורד מהעץ, הייתי קורא את המכנסיים. ואמא שלי אומר, עובדיאקו, אני רוצה לראות אותך שיום אחד תבוא עם מכנסיים שלמים. כל יום אתה בא עם חצי מכנסיים. היהודים הלכו לבית ספר עברי, היו 6 כיתות, למדו שם עברית, יוונית ולדינו. לי הייתה מורה אחת יווניה נוסוריה, זקנה. איזה צהלות אני עשיתי, הייתי שם לה סיכות בכיסא. היו מזמינים אותי ללוח, לא הייתי קם ללוח. הייתי שובר שמשות, ספסלים. ההורים שלי לא אהבו אותי. וכל יום הייתי מקבל מכות. למה? עשיתי דברים לא טובים. אבל הייתה אחות אחת יותר, 4 שנים יותר מבוגרת ממני, שקראו לה לילי, ותמיד היא הייתה אומרת, אתה תהיה סבל, אתה לא רוצה ללמוד, אתה תהיה רק סבל. Αυτή είναι η μεγάλη. Εγώ θα σας δώσω τη μεγάλη κόρη και αυτή θα σας δώσω εσένα. Ανή αίτη μαντρίχ νόαρ. Αιάλ εφουσανή αίτη γάρ αιά πανάς ρεχόφ. Σαλού ότι έφω αμοαδόν. Αμοαδόν σελί αιά μητάχα δα πανάς. Αίτη λοσέφ 30 ελαδίμ. Ιωτέρ τσίρι μημένη. Αίτη μασίβ ούταν πάνταμα. Αίτη μισαπέρ λαϊμ σιπουρίμ. Σιπουρίμ μπλόφιμ. כל כך ידעתי להמציא סיפורים, היו הילדים נרדמים, הייתי צריך לסחוב אותם בבית אחר כך. איזה רב זה היה, איזה מותק של אדם. הייתי רואה אותו ברחוב שהיה בא לבית הכנסת, הייתי הולך מנשק לו את היד. הוא עושה לי ברכה ככה.
אני זוכר משפחות בשבת בבוקר היו שובים כולם בחוז, מפצים גרעינים, אוכלים בורקס, היו באים מבית הכנסת ההורים, כל אחד היה עושה פסטיליקוס, בורקיטס, וויבוס וחמינדוס, כוסית אוזו. בסלוניקי היו 49 בית הכנסת. נשאר בית כנסת אחד. זה הכל. אתה יודע מה שהיה פה. הכל נשרף, אפר ועבר. לא נשאר זכר משום דבר. אני מרגיש באבל. מה אני יכול להרגיש? תבקשי שיהיה בריאות לכולם, שיהיה שלום בעם ישראל, ושיהיה טוב לכולם. באתי לבקר אותך ממרחקים. אך, אך, אמרתי שלא. היו שני בתי קפה גדולים, הקפה של ארדיטי, הבית קפה של קר אדומה, ושם היינו באים ושומעים חדשות מה מתרחש באירופה. שמענו שהגרמנים הכריזו מלחמה על פולין ראשון לספטמבר 1939, לא חשבנו שהגרמנים ייכנסו ליוון. לחודש, בשעה 8:30, אני שומע רעשים, רעשים משונים, אף פעם לא שמעתי רעשים כאלה. אני יוצא החוצה, אני מסתכל, נהיה לי חושך בעיניים. עשרות אווירונים. היה להם אווירונים שקראו להם סטוקות. ולאווירונים האלה היו סרנות. היו יורדים עד למטה, כל יוון זזה. פחד אלוה. לא עבר בערך שעה, שעתיים, שלוש, אני מסתכל בכביש הראשי, איזה שיירות של טנקים,
משוריינים, אופנועים. ואני כל בוקר הייתי קם, קונה את העיתון ויושב בחנות של הדוד שלי וקורא, שום דבר לא היה. וזה לקח עד יוני 42. פה הגרמנים ביום ראשון היו מעלים את הדגל בבוקר עם מסדר, עם תזמורת של הצבא הגרמני, אנשי אס-אס. היות ובסלוניקי 70% מהעם זה היו יהודים, ושהם החליטו לענות את טלאי הצהוב, אני יצאתי ברחוב, ראיתי כולם צהובים, כולם יהודים. הטלאי הצהוב היה כאן, עם מספר, ואחד היה בגף, מתינוק ועד מבוגר, עד זקן. הרבה רחובות לא נתנו לנו להיכנס הגרמנים. אמרו לנו, אתם יכולים להיכנס מרחוב צדדים, רחובות ראשיים, אסור לכם לעבור. בזמן הגרמנים לא אכלנו לבוא להן. כמעט שנה לא נגעו ביהודים. רק ב-1942 הגיע אייכמן. משם התחילה טרגדיה. אני קניתי את העיתון הראשון וישבתי בחנות של הדוד שלי וראיתי איזה קריקטורות נגדנו עם אבא טוקי, עם עיניים פוזלות, עם גיבנת. השפלה טוטלית. עשו מאיתנו זבל. זבל זה לא מילה, אני חושב לזבל היה יותר כבוד. השואה של יהודי יוון התחיל מהכיכר הזאת. פה אני ראיתי איך ששכיבו את היהודים על הארץ ושפכו להם דלי מים והיו מרביצים להם עם השוד מכות. היינו בערך איזה 100 בחורים ולקחו אותנו לכל מיני כפרים והייתי שם בערך חודשיים. חזרתי הביתה ואני מספר לאמא שלי, אמא, את לא יודעת מה שאני עברתי. את לא יודעת ולא ידעתי שאחרי חודש, חודשיים, מה שמחכה לנו. ב-15 למרץ 1943, שזה התאריך השחור ביותר בחיי, בשעה 8 הגרמנים לקחו את כל ברון הירש, שכונת ברון הירש, 2,500 תושבים, לתחנת הרכבת, ומשם הושלכו הטרנספורט הראשון, שהוא 109,432, הסריה של הטרנספורט, לאושוויץ. פה ריכזו את היהודים, כל הרחוב הזה, לכל האורך, ריכזו את כולם בחמישיות עם החבילות. מפה יצאנו לרכבת. ב-15 למרץ 1943, הביאו הגרמנים את כל שכונת ברון הירש פה בתחנת הרכבת. עמדו פה 80 קרונות
עם שני קטרים. על כל קרון עמדו שני אנשי אסס עם שוט ביד וכלף, ומשם התחילו להכניס בלי לספור אנשים בפנים. כל קרון כזה נכנסו 100 איש. עכשיו אתם יכולים לתאר 100 איש בקרון, רבע מהקרון זה נתפס מהבגדים. שלושת רבע מהקרון לא מספיק ל-100 איש. ישבו ילדים, נשים בהיריון, זקנים, חולים, נכים. 7 ימים ו7 לילות נסענו מפה לאושוויץ. עשרות ילדים מתו, לא היה שירותים, לא היה מים ולא היה אוכל. ‫65 שנים אני משוחרר מאושוויץ, ‫אני לא יכול להשתחרר, ‫לא יכול להשתחרר ‫מהקרונות האלה שאתם רואים פה. הגעתי פה ב-21 למרץ 1943, בשעה 2:30 בלילה. פה עמדו שני אנשי אס-אס עם שוטים ושני כלבים, ופתחו את הקרונות והתחילו לצרוח. ראוש! ראוש! ראוש, ראוש, מי יכול לרדת? בחור בן 20 כמו עובדיה, כל הצעירים קפצו, אמא שלי הייתה יכולה לקפוץ מפה, התחילו להרביץ להם עם משוטים, איזה מכות. ירדו, קפצו, שברו רגליים, ילדים נאבדו מההורים, התחילו לצעוק, אמא, מאמא, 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 אינה, מאמא, אמא, סידרו אותם חמישיות, אמאות עם ילדים לחוט, מבוגרים לחוט וצעירים לחוט, ודוקטור מנגלה בא, לוקח שורה אחת עם שני אצבעות, לינקס רקס, לינקס רקס, לינקס רקס, ממיין את היהודים, באו עשרות מסעיות, וזה היה מסכנים האלה שעלו למסעיות, לא זכו לשתות לטיפה מים, ישר למסרפות. ושישה חיות אני לא שמעתי, לא ראיתי, אמא ואבא, משפחה מפוארת, ואף אחד לא נשאר. ‫400 איש שהביאו אותנו מבירגנאו לאושוויץ, ‫הכניסו אותנו
בתוך השער הזה, אני הגעתי לשער הזה, קראו לי עובדיה ברוך. אני עברתי את השער הזה, נהייתי מספר 109,432. פה זה כתוב ארבעית מחפראי. הפראי, הפראי זה שחרור. מי שהלך לקרימטוריו זה הפראי. פה שתי שורות היו כל הקפואים מסתדרים, ואיפה שהילדים, שם הייתה תזמורת. היו יוצאים חולים, רעבים, מתים, יוצאים חמישיות עם תזמורת, מרשים, כאילו אנחנו חיילים. היינו מגיעים לפני השער, פה עמד רודולפס, היו צועקים, מיצן אפ, כל אחד היה צריך להוריד את הכובע, מכה אחד. אני לא מאמין שאני נוגע בגדר הזה. הגדר הזה שאתם רואים פה, אף אסיר לא יכול להתקרב פה. פה יש שלוש גדרות. הגרמנים היו מסמנים בשפה הגרמנית זהירות לא להתקרב 5 מטר, כי ב5 מטר היה יכול להיות אדם מתחשמל פה. הכל החוטים האלה היו נדלקים כאילו אתה מדליק אש בבית. וזה כל הלילה לא יכולת לישום מהזמזומים של החוטים שהיה בוער. הכל היה בוער. אבל יש אנשים שלא התייאשו, אני אמרתי, אני מפה אני אצא. אני מפה אני אצא, ויצאתי. עובדה שאני חי. זה בשבילי, שאני אמות, זה הקדיש שלי. זה הקדיש שלי. אם הילדים שלי יכבדו אותי במוות, שיעבירו את זה לעברית, ושיגידו מאיפה אבא שלהם בא. הגענו 400 בחורים לאושוויץ. הביאו אותנו למקלחת, ושם לכל אחד רשמו שם, תאריך הלידה, באיזה יום באנו, באיזה תאריך באנו, איזה סימני גוף יש לבן אדם, וזה הכל רשום, זה הכל אמת. זה הכרטיס שאמרו לנו להורים שלנו לקנות כרטיס לצד אחד. זה כאילו היה מובן מאליו. כשאנחנו באים למקום כזה טוב, לא יחסור לנו שום דבר. איזה הבטחות. אחרי 10 ימים, שהכניסו אותנו לאושוויץ מספר 1, החליטו הגרמנים להוציא אותנו לעבודות. 50 יהודי יוון, ביניהם אני, שלחו אותנו לבאביץ. כשבאנו להנה, למחרת בבוקר, מוצאים אותנו למסדר, בא איש אסס, קצין, מביא אותי לצריף, אומר לי בגרמני, תיכנס, קח מחרשה, תרתום שני סוסים, קח מחרשה ונצא לשדה. ואני לא מביא מה שהוא אומר. והוא מתרגש ומתחיל כללות. שמוציק יהודה, שטינקני יהודה, יהודי שלא יודע לעבוד, יהודי מסריח. בסוף הוא נכנס, הוציא את המחרשות, הביא אותי לשדה, אני לא יודע לחרוש.
באוטו, לקח את השוט של הסוסים, משעה שש בבוקר, עד שעה שש בערב, התחיל להרביץ למכות, סנטימטר של בשר לא היה לי בידיים, הגעתי לבאביץ בחזרה, עליתי למיטה, ואני אומר, רבונו של עולם, עשית כל כך ניסים, תעשה איזה נס שלא יהיה יום, שיהיה רק לילה. במשך שישה חודשים נשארנו רק חמישה שהם החליטו לשלוח אותנו לאושוויץ, ובאושוויץ אנחנו מיועדים למשרפות. הגענו לאושוויץ, חבר שלי, היות והיה לו ג'וב מאוד גדול, יעקב מאסטרו, הוא הלך, הוציא את הגלויונות שלנו, ראה שלא כתוב מקצוע, הוסיף מקצוע על כל אחד, והוא כתב לי שאני שלוסר מכניקר, מסגר מכונאי, והוא אמר לי, מחר בבוקר אתה הולך לעבוד באוניון. ואמרתי לו, יעקב, אני לא ראיתי פלייר בחיים, אתה שולח אותי למוות. הכל הוא ידע הילד הזה. אמר לי, עובדי, אתה הולך לשם, יריגו אותך ממכות, אבל אתה בבית חרושת, אתה נשאר. ובדיוק זה היה ככה. הריגו אותי ממכות, אבל אני בבית חרושת נשארתי. פה היה בית חרושת של אוניון, בית חרושת לנשק. פה היו מוצאים רימונים ופצצות של 250 קילו. פה היינו מקבלים 6 מרקים בשבוע. הגרמנים קראו לזה פרמיה שי. אנחנו עם הפרמיה שי הזה יכלנו ללכת לקנטינה באושוויץ. מה יכלנו לקנות? כוס חרדל. 6 מרקים עבדתי בשבוע פרמיה שי בשביל לקנות כוס חרדל. אבל היהודים היו פיקחים. אני עם החרדל הייתי הולך למאפייה איפה שעבדו הפולנים, נתתי לו חרדל, הוא נתן לי לחם. עם הלחם הלכתי לקומנדו קנדה, נתתי להם לחם, נתנו לי סיגריות. ועם סיגריות הייתי עושה ביזנס. הייתי נותן לזה, הייתי נותן שם, אז אני נותן חתיכה לחם, אני נותן לי קצת מרח, והייתי חי ואוכל. אני פה ברחבה הזאת, אחרי שקיבלתי 60 מלכות בטוסיק, הביאו אותי במקום הזה, ואמרו לי, פה אתה תעשה התעמלות, לשכב ולקום. אז אני שוכב, לא מספיק לשכב, כבר אומר לקום. לא מספיק לשכב, אומר לקום. נשארתי באפיסת כוחות, אמרתי, עובדיה, תישאר, שיהרגו אותך. קיבלתי ביתה מהגרמני באשכים, ואני התחלתי לצרוח, אוי מדרה, אוי מדרה, איזה צעקות, איזה כאבים היו לי. ואני צורח ועובר את אליזה, אליזה עוברת, אני לא ראיתי את אליזה, אני ראיתי את הקאפו, היא עוברת, ראיתי שהקאפו נעצרה איזה חצי דקה, והלכו, לא ראיתי את אליזה. אבל אליזה שמעה מדרה, היא יודעת שזו מילה בספניולית, בספרדית. שאלה לקאפו, את יודעת מה? זה הבחור שקיבל את המכות, זה צריך להיות מיוון. אולי תפגיש אותנו. והקאפו אומר, תשמעי, אם אני אפגיש אתכם, אתם מסכנים את החיים, יכולים להוציא אתכם להורג. אליזה אמרה, אני רוצה להיפגש איתו על מה שיהיה. והקאפו אמר, את יודעת מה? את נכנסת לי אצלי ללב. לקחה את אליזה, לקחה עגלה, שמה פצצה של 250 קילו ריקה על העגלה, ומפה נכנסו למחלקה. נכנסו למחלקה, והקאפו אומר, הנה זה הבחור שקיבל מכות. ואליזה בא ואומרת לי,
אתה מיוון? כן, אני מיוון. גם אני מיוון. מאיפה מיוון? גם אני מסלוניקי. אבל היא הייתה כל כך יפה. אני השתגעתי. כבר לא כאב לי הטוסיק, כבר לא כאב שום דבר, רק רציתי לראות אליזה. הייתה אליזה, שהייתה בחורה בת 16 וחצי. היו פה רק אסירות, אין פה נכנס, אין פה יוצא, חוץ מהרופאים הגרמנים, רופא אחד פולני ורופא אחד יהודי. הביאו אותם פה, היו בערך חודש ימים, ודוקטור מנגלה בא והתחיל לקרוא להוצאת לניתוחים. קראו את המספרים, שלושה לניתוח, ביניהם הייתה אליזה. ואליזה שמע שקוראים לה לניתוח, אלוהים נתן לה כוח של אריה. הזיז את המיטות, עשה להם עמדה, והתחילה לצרוך. ודוקטור שומן עולה עם האקדח ואמר, שיסן דיר, אני הורג אותה. ואליזה אומרת, שיסן, שיסן. דוקטור שומן אומר, ליהודי זה כבוד לתת כדור, יהודי רק במשרפות. ואת תרדי מפה לחדר הניתוח, תזחלי כמו נחש, ואותך אני נתח בסוף. של אליזה, שמתי שניתחו את הבחורה הראשונה, היה אזעקה, ודוקטור מנגלה נתן הוראה שכולם ילכו למקלט, והוא מטיל את הניתוח של הבחורה השנייה, ואת אליזה, שהוא מנתח דוקטור שמואל עם רופא מלווה שיראה שהוא יעשה ניתוחים אמיתיים. דוקטור שמואל פתח להם את הבטן, הוציא מה שהוציא, לקחו אותה למחלקה, וכל יום היה בא להחליף תחבושות לאליזה, ואליזה הייתה אומר לו, שטן, מנוול, אני בת 16 וחצי, למה עשית לי ניתוח? והוא היה אומר לו בצרפתית לאליזה, אליזה לה, תשתצלי להישאר בחיים, יבוא יום אחד, את תדעי ממני. ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, שאני יצאתי מהגיהנום הזה, ואני הגעתי בכוחות עצמי, עם כסף שלי, לבקר במתחאוזן אחרי 62 שנים. מה שפה לא עשית, זה לא היה טוב.
שהביאו אותנו פה היו כבר מיליון, לא היה מקום. כבר לא היה להם גם עבודות בשביל לתת לנו. אז החזיקו אותם במחנה, בעינויים שימותו. לרדת מהמדרגות, לעלות עם האבן מהמדרגות, לרדת מהמדרגות בבוקר, לעלות אחרי צהריים, בן אדם באפיסת רוחות היה מוכרח למות. Αριθμό στο άσπρο της το χέρι με κίτρινο άστρο στην καρδιά. Quello che noi dobbiamo fare, dobbiamo testimoniare sempre. Ciao. Ciao bambina. Ciao bambina, vedi la canzone. Muchos españoles aquí. Que es mi hijo. En Mauthausen. ¿Cómo salimos de aquí nosotros? Amén. ואני también נתתי נדר באושוויץ שאני מוכרח לצאת מכאן. הנדר נמשך, אני לצאת מפה לספר לעולם מה שבגיהנום הזה הלך. רק לספר מכיוון שאנשים היו אומרים, אחד לשני, מי שישאר בחיים, שיספר בחוץ בפלנטה הזאת הלך. זה מה שהשאיר אותנו. היו כאלה שלא החזיקו מעמד, היו נוגעים בגדר, באמת, מתים. לא היו יכולים להחזיק מעמד. אני פה השתחררתי בתוך בור מים, רציתי לטבט, שכבתי בתוך הבור, ואני צועק, אוי אלוהים, חתיכה לחם. פתאום אני רואה שני אנשים עם אלונקה, מוצאים אותי מהבור. מה זה ב-40 קילו בשביל שני חיילים אמריקאים? זה כאילו מוצאים איזה סמרטוט. משכיבים אותי באלונקה, הביאו אותי ברחבה שם, שרות אנשים. באו אמבולנסים, אז היו מסדרים 3-4 אנשים, שולחים אותם לבית החולים, כל מיני בית החולים. אני באתי שם, היו לי 500,000 קינים. והאחיות הכניסו אותי לאמבט, יפשיטו אותי, אני כבר התביישתי מהקינים. ואני שומע שאחות אחד בגרמנית אומר לשנייה, ארז מיין קינד. וואלה, אני אמרתי, ריבונו של עולם, גרמניה מדברת ארז מיין קינד? פתאום רוחצים אותי, מנקים אותי במגבת, משכיבים אותי במיטה לבנה. אני אמרתי, עובדיה, זה אתה פה? זה אתה ששוכב תכף עם פוזיות, דם ונוזלים איזה חודש וחצי, בלי אוכל שום דבר. אחרי זה התחילו כמו תינוק, חצי ביסקוויט, ביסקוויט, בצהריים קצת מרק, עד שהגעתי למצב כזה שכל הרופאים השתגעו. הייתי אוכל ארוחת בוקר, 5 ביצים חביתה, 22 לחמניות. אחר כך אחות, היא באה לי עם צלחית מרק. אני אמרתי לה, שווסטר, פרינג מי דגנצי טנק, כל הסיר תביא פה. מה זה צלח? אנשים השתגעו. אני הייתי הולך, היו באים רשימות של הצלב האדום בבד הקהילה. וכל יום הייתי הולך לחפש, לא חשבתי על אליזה. אני לא האמנתי על אליזה שיכולה לעשות צעדת המוות. אבל 6 חודשים, יום אחד אני הולך, אני רואה ברשימה את אליזה. אז אמרתי, אני אחכה אולי, תבוא ליוון, אני בא ליוון בבד הקהילה. נפגשתי,
נרשמת, אני נכנס, אליזה, עובדיה, נדברנו. אנשים חשבו, זה אחות ואח ואחות. היא אמרה לי, שלא תחשוב שאני שכחתי מה שכתבת לי בפתק, אבל אני לא יכולה לעבור. אתה איבדת את המשפחה הגדולה, אני תמורה לא יכולה לתת לך. אמרתי, אני לא רוצה ילדים. אני רוצה להתחתן איתך, לא רוצה ילדים. אז היא אמרה לי, אם תחתום בכתובה שאתה מבטל על ילדים, אני מתחתן איתך. אמרתי לך, חתימה את רוצה? 17 חתימות אני אחתום. התחתנתי עם אליזה. כשהגענו לארץ, אנחנו גרנו ברפת, ואיזו אישה רחמה לאליזה, והזמינה את אליזה להתרחץ אצלה, כי לא היה לנו מקלחת ברפת. אליזה הלכה שם איזה 5-6 פעמים להתרחץ, ובא ערב אחד ואמר לי, עובדיה, אני אצל גברת גולדברג לא הולכת להתרחץ יותר. שאלתי אותו, למה? אני נדבקתי מהמחלה של גברת גולדברג. מה יש לגברת גולדברג? מה אתה לא ראית? איזה בטן יש לה גדולה? אני נדבקתי מהמחלה שלה. לקחנו את אליזה לבלינסון, בדקו את אליזה. אליזה הייתה בהיריון בחודש שלישי מיעקב. אני יוצא החוצה ואני נוסע באוטובוס, אני בא לרמתיים. מרמתיים למגדיל את זה בערך איזה 0.5 קילומטר, ואני כל הדרך צועק, יש לי ילד, יש! אנשים חשבו שאני פסיכי. הייתה בחורה אחת שקראו לה אליזה צרפתי. אני הכרתי אותה בבית חרוש שעבדתי ביחד, והיינו נפגשים בסתר, ושם נתתי נדר לאליזה, אם במקרה יוצאים מהגיהינום הזה, מתחתנים. יצאנו שנינו והתחתנו והקמנו משפחה בישראל. זה הניצחון על הנאצים. באתי פה עם הנכדים, עם הילדים, הסתובבתי בכל הארץ, ואמרתי, זה הניצחון לנאצים. שאני ניצחתי לנאצים, שגידלתי משפחה, השתחררתי מאושוויץ, ראיתי את הסוף של היטלר, ראיתי את הסוף של הימלר, ראיתי את הסוף של כל הגנרלים. ואני פה בן של פועל. אני לא יודע איזה זכות היה לי, היו רבנים, היו פרופסורים, אני לא יודע איזה מזל היה לי שאני נשארתי בחיים. למה הרב הזה לא יכול להישאר בחיים?
Hallelujah.